שיער לבן, על ידי שקית שכתוב עליה גניזה. אז לא לשים גניזה בקרטון. הדרך האידיאלית זה לשים את הגניזה למטה, יש כזה כלי גדול גניזה. מי שזה רחוק יכול לשים בשקית, ומדי פעם אני מרוקן את השקית. מי שרוצה לעשות במקומי את המצווה לרוקן את השקית, יכול, כמובן, תמורת תשלום. כי מי שלוקח מצווה מחברו, חייב לשלם. מה המקור לכך שאסור לאיש ולאישה ללבוש בגדים צמודים? תשובה, לא צריך מקור. זה מילתא דפשיטא, שזה לא נקרא כיסוי. כי צורת הגוף ניכרת. אמנם עכשיו זה אופנה, ללכת עם בגדים צמודים, גם גברים, גם נשים, אבל תסתכלו בתמונות, בציורים, אפילו אצל הגויים, נשים הלכו עם בגדים מאוד רחבים, גם ילדות וכולו, וגם גברים. לא מדבר על מלכה שלא הייתה לבושה, לא צנוע. השח מזכיר את זה כבדרך אגב, שבהלכות אבלות צריך לקרוע את הבגד. אבל אישה קוראת את הבגד, זה לא צנוע. לא, יש לה בגד מלמטה. אמר, תלוי. אם הבגד מלמטה הוא לא צמוד, שכחתי איך זה נקרא, חולצה תחתונית, לא זוכר. מה? חולצת? חולצת בסיס. אז אין בעיה. אבל אם זה גופייה צמודה, הוא אומר, זה אסור. אף על פי כמה זה כבר טפח. טפח. באישה ערווה. אבל גם האיש. כלומר, צמוד זה לא כיסוי. וגם האיש צריך לכסות גופו. יוצא שבגד צמוד, זה לא טוב. שמה תאמרו, ואנחנו רואים שתלמידי ישיבה חרדים הולכים עם מכנסיים צמודים. נכון, והפוסקים החרדים על סף התקף לב בגלל זה. מדברים אל הקירות, זה לא עוזר. הנה, זה מכנסיים. ככה צריך, חולצה, כיפה זה בסדר, לא צריך תרבוש. למה צריכים לדבר לרבנים בגוף שלישי? כי זה דרך כבוד לדבר בגוף שלישי. על הקדוש ברוך הוא אנחנו מדברים בגוף שני ובגוף שלישי. ברוך אתה, גוף שני. קידשנו במצוותיו וציוונו גוף שלישי. ספר נפש החיים, גוף שני זה קרוב, גוף שלישי זה רחוק.
ריבונו של עולם הוא גם קרוב וגם רחוק. ממלא כל עמים, סובב כל עמים. בלועזית, אימננטי, טרנסנדנטי. לכן גם בגוף שני, גם בגוף שלישי. אז גוף שלישי זה רחוק. תמיד חכם, הוא רחוק ממני. הוא לא חבר שלי מן הסניף. ומתחמם כנגד אורם של תלמידי חכמים וזהיר בגחלתם, שמעתי חבר. אמנם יש ארצות שמדברים על רבנים בגוף שני בלשון רבים. בצרפתית, בגרמנית, ביידיש. יש בצרפתית אתה, tu, אתם, vous. ואתם אומרים גם vous לאדם מכובד. או בגרמנית du, sie. דו, יא. גוף שלישי. מה? זי זה גוף שלישי? מה? בגרמנית? לפני כמה מאות שנים. אז השתנה הגרמנית, הם משנים דברים בלי לשאול אותי. זה אנטישמי. אבל ביידיש זה עדיין ככה. מדברים אל רב בגוף, בלשון רבים, בגוף שני אתם. ויש גם רבנים אשכנזים שמדברים אל... יש אשכנזים מדברים אל רבנים בלשון אתם הולכים, אתם רוצים. שמעתם? הקיצור, צריך לשון כבוד כלפי תלמידי חכמים, הם לא חברים שלנו מהסניף. זה נקרא המרחק המחבר. אני זוכר. יש קושה ידועה. למה בני עקיבא ולא בני רבי עקיבא? קושה ידועה. עמוקה. שלושה תירוצים. תירוץ ראשון, רבי עקיבא, זה רחוק. עקיבא! קרוב. דחינו. תירוץ של החרדים, בני עקיבא הם תלמידי רבי עקיבא שהיה עדיין המארץ וקראו לו עקיבא. דחוי. תירוץ שלישי, ככה זה וזהו, ולא לחפש מסברים לכל דבר. כן. כתוב בגמרא, לשנות משהו תוך כדי דיבור, זה הזמן של שלום עליך רבי גמור. זה לא הוכחה שקראו שלום עליך. לא כתוב שלום עליך. השלום עליך רבי מורי. אבל רבי, ולא סתם. יש עוד תירוץ, שכחתי. שמו גדול מרב. הלל. לא רבי הלל. אביי. לא רבי אביי. מכיוון שרבי עקיבא הוא גדול מאוד, קוראים לו עקיבא. דחייה. כל דור, כפי מה שנהוג. בזמן הלל, אמרו הלל, שמאי. אחר כך אמרו רבי עקיבא, רבי רבי, בבבלי רב, במשנה רבי, בבבלי רב, בירושלמי רבי, וכן הלאה. חידה, לא חידה, החידה, החוכמה יורדת והתוארים עולים. אבל צריך לכבד לפי התוארים הנהוגים. למשל, עכשיו אומרים,
הגאון הרב אשר וייס. אבל לא אומרים הגאון רבי עקיבא. הגרא, עקיבא אומר. הגרי קארו. הגרמה. חולק על הגרי קארו, כי הוא הולך לפי שיטת הגרמב"ם. ולא לפי שיטת הגרטוס. כל דור כפי מה שנהוג. אז יש שני רבנים באמריקה. יש רב אחד באמריקה, הוא ברמזור, לא שם לב שהתחלף. הוא אומר לשוטר, גאון! הרב הוא גאון. מתקן. שני רבנים. נרדמו גאון! הוא קרא לך, גאון. קרא לך, אני הוא גאון הצדיק. טוב, בקיצור, צריך לכבד כפי שנהוג באותו זמן. איך אתה אומר הקדוש ברוך הוא גוף שני? אז קודם אמרנו, גוף שני וגוף שלישי, בברכה, שניהם. וכן הלאה. אדון עולם זה בגוף שלישי. אדון עולם, אשר מלך, בסדר, בכל איזה יום. גוף שני זה בגלל שהקדוש ברוך הוא קרוב לנו. והרב שלי הוא לא קרוב לי, הוא גם קרוב, אבל צריך להיזהר. כן. אם יש אדם שלא מוכן שיפנו אליו בגוף שלישי, בתור הרב. זה שאלה ידועה. אז צריך בחוכמה. לא לומר, הרב, מה אתה אומר על הגמרא הזאת? מה הרב אומר על הגמרא הזאת? מה עם הגמרא הזאת, הרב? זהו. נזכרתי. על פי חוקי מדינת ישראל שליטה, אדם שטוען שהוא בת, אתה חייב על פי החוק לומר לו את. אבל זה שטויות במיץ. אז איך מדברים איתו? לא אומרים אתה, אבל אומרים את. אתה רעב? את רעבה? אומרים, עוד קצת יטריות. אז לפעמים צריך בחוכמה. לפעמים חותנו. הוא לא רוצה, הוא חותנה. אז צריך בחוכמה. טוב. כן, זה המרחק. זה לא רבים, לא פונים לאישה בשמה הפרטי. לא אומרים לה רינה, אומר גברת גולדשטיין. אז זה בגלל המרחק. כי נימוס צריך, ידידות לא. אותו עיקרון. לא, אבל את האישה... שהיא לא אשתך ודברים כאלה, אחותך, לא צריך לקרוא לה בשמה פרטי, אלא לקרוא לה גברת ברגר, או גברת פנינה ברגר, אבל לא פנינה, מה היא חברה שלך? בשידור, הגברת פנינה ברגר, האם את רוצה אולי להתחתן איתי? אחרי שאתה מדבר ככה, לא. האם מותר לתלמיד ישיבה לקבל את השבת לאחר שהישיבה מקבלת שבת? אני זוכר, לפני הרבה זמן דנו בזה בישיבה. אני לא זוכר מה החלטנו. מישהו זוכר? שצריך לקבל עם הישיבה. הוא מצטט אותי.
אמר ש... אמר אברהם בשם יצחק בשם אברהם. שיהיה אפשר. יש הביא הוכחה שהרב זוקרמן נתן שיעור והיו שלא קיבלו שבת ורשמו כדי לא להפסיד. אז זה לא בסדר. אתה פה, מקבל שבת. מה? הולכים לכותל. מוצאים שבת מוקדם יותר ממה שמוצאים בישיבה. לא, אם אתה בכותל, אתה לא נגרר אחרי הישיבה. לא, אני בישיבה, מישהו שרוצים בכותל, חזר על הישיבה, האם אני יכול להגיד לו את הדרך? גוי של שבת. יהודי של שבת. ידוע. אני ספרדי יכול לומר אשכנזי, אשכנזי, ספרדי. תחמם לי, תבשל לי, לא, כי כיוון שלי זה אסור, אני לא יכול לומר לו לעשות. מה? מתחיל ברמז וזה, לא. מה? כן, אבל כל זמן שלא אמרו, המבדיל, הפתרון פשוט, תגיד המבדיל וגמר. פלפולים וזה. האם בגלל שסוכות יוצא בשבת מן התורה אין חיוב שבעה מינים, לכן אפשר להשתמש בכל סוגי ארבע מינים ואף האתרוג הגנוב ובארבעת המינים של ילדים. ביום הראשון של סוכות זה מדאורייתא. הימים האחרים זה מדרבנן. אז דברים שהם כשרים מדרבנן ולא מדאורייתא, השנה אפשר. וגם כל שנה. יום ראשון מדאורייתא, אחר כך יתקלקל, יתבלבל וזה, אפשר מדרבנן. אבל... אנא לא לגנוב אתרוגים, אפילו מערבים, וארבע מינים, זה לא בטוח שאלה טובים מדרבנן, זה לא בטוח. מצווה הבאה בעבירה, לכן אמרתי. זה לא אומר שזה מותר מדרבנן. זה עדיין מצווה הבאה בעבירה. לולב הגזול. מה שכתוב בסידור, לפני פסוקי דזמרה, האם חובה לאומרו? אם יש לי קצת זמן, מה הכי חשוב? קורבנות, פיתום הקטורת, קריאת שמה קטנה, פרשת עקדה, רבי ישמעאל. בהרבה ישיבות נהגו לא לומר כל הדברים האלה. קריאת שמה קטנה, כן. אבל קורבנות, פיתום הקטורת, רבי ישמעאל, לא אומרים. יש אומרים זה לא בסדר, צריך לומר. יש אומרים, זה, במקום זה לומדים תורה. והרי כתוב שכל הלומד פרשת הקורבנות, כאילו יקריב קורבנות. אז גם אם הוא לומד דבר אחר, אז זה בסדר. אז הרבה מקילים בדבר הזה. אז קריאת שמה קטנה צריך. אחר כך קורבנות, כי כל האומר קורבנות, כאילו יקריב קורבנות. הברייתא של רבי ישמעאל, זה כדי שיהיה לימוד תורה.
אבל יש לימוד תורה. אלו דברים שאין להם שיעור הפעיה וביקורים ורואים וזה. כי זה קריאת שמע. וזה גם ברכה, מקדש מו ברבים. בלי שם ומלכות, עם שם ומלכות. חידות. מזמן לא שאלנו חידות. תראה, אם הוא בא לבית הכנסת ולומד תורה ומדלג על זה, אותו דבר. אתה אומר, השולחן ארוך אומר לומר. ולכן יש אומרים, אתה חייב לומר, אתה חולק על השולחן ארוך. ויש אמרו לו, כי מי שבכלל לא אומר אותו זמן, מטייל בפמפה בוונזואלה, אני מבין, אבל פה הוא לומד תורה. דבר אסור בכל המועד, אבל מותר בשבת. רמז, גוי. רמז, מלאכה. מותר להניח גוי לעשות מלאכה בקבלנות בשבת חוץ מתחום שבת, ובכל המועד אסור בגלל מראית עין. שני דברים אסורים בחול, אבל מצווה בשבת. רמז, לחם. מה? שינה, כן. לישון יותר משיטין נשמין ביום חול. לא, רגע, שיטין נשמין. לא, שבת, אומר משנה ברורה, אינו בכלל זה. ולגבי הפרוסה, יום חול, לא לפרוס פרוסת לחם גדולה, כי זה גרגרנות. שבת, מצווה. דבר מותר באכילה, אבל כשנכנס שבת, אסור באכילה. מה? קור. לא, אני מדבר. תבל. רמז, תבל. מה? תבל שלא נגמרה מלאכתו, הוא הרי, הוא מותר בערב שבת. אבל שבת לא, כי שבת קובעת. שני כדורים נפלו מן העץ, הילדים, באמצע שבת. אחד אסור בשימוש, השני מותר. כן, הכדור שהיה שם לפני שבת הוא אסור. זה שנתבז בשבת, מותר. חפץ שהוא מוקצה רק פעם בכמה שנים. קרקע. קרקע זה לא מוקצה. מה? שופר. פורים משולש. פורים משולש. מגילת אסתר גזרו שמה יעביר 400 לרשות הרבים, וזה קורה פורים משולש רק כמה שנים. דלת שאסור לפתוח ודלת שאסור לסגור. צבי, אפשר לומר צבי. נר שמאחורי הדלת, שאם הוא פותח את הדלת, זה יחבא, וצבי אסור לסגור את הדלת.
דבר שמותר לעשות בשבת, ואפילו מכן מצווה, אבל אסור להגיד למה הוא עושה. ישן כדי שלא כוח לשבועות או משהו. הוא אוכל בשבת שחל ערב תשעה באב. שאלה אחרונה. ראובן חזר לביתו בחוץ לארץ במוצאי שבת, אחרי שנתארח בעיר אחרת, וראה פסיעות בשלג שהגיעו עד דלתו. הוא פחד שפרצו לו, אבל מצא את דלתו נעולה וביתו שלם. אז שם לב שהפסיעות היו הפוכות. נעל שמאלית בצד ימין ונעל ימנית בצד שמאל. ירד שלג בליל שבת, וחבר של ראובן, שידע שהוא לא בבית, דאג שמא יראו גנבים שאין פסיעות, ויבינו שבעל הבית לא נמצא, ויפרצו לו. חבר החליט לעשות פסיעות בשלג עד דלתו של ראובן, אבל בגלל איסור דרבנן של כתיבה בדבר שלא מתקיים, הפך את נעליו שישבות דשבות במקום הפסד דמותר. שאלה אחרונה, האם המחבר של נוחה ושמחה אור ליהודים היה אשכנזי או ספרדי? זה שאלה גורלית. ספרדי, למה? כמו כל השירים של אשכנזים. רמז, נשמת כל חי ונעריצך, נוסח אשכנז, ולא כתר או נקדה. אבל מותר לספרדים לשיר מנוחה ושמחה. כמובן, עם אישור של אשכנזים, ודאי. טוב.